תודה. רינה, יש סיכוי למקום כמו צפת, דיבר אילן, כלומר כל ההחלטות האחרונות, גם ההחלטה לשווק דירות מסובסדות במרכז, גם ההחלטה להרחיב את המושבים בפריפריה, בסופו של דבר יותר זול, כנראה זה מציע יותר איכות חיים לתושבים, איך עוזרים להרים בצפון ובדרום לעלות? היום לדעתי רק נס. איך שומעים אותי? אני, לצערי, אנחנו עובדים ביחד ואני מאוד מנסה לעזור, אבל אני חושבת שרק נס יכול להציל את המצב, אלא אם כן תהיה תנועה של כולנו ביחד, של כל המתכננים וכל ראשי הערים של הפריפריה. מה אני מתכוונת? אני גם כן, אני חושבת שהממשלה היום, כמו שאתה אמרת וכמו שאת אמרת, אין יד מכוונת, יש בלגן גדול מבחינתנו. הרב היחיד שעשה ניסים בצפת הצור עכשיו. לא, תכף נדבר על זה, שנייה. זאת אומרת, מה שאנחנו רואים זה... קרובים לניסים. הסכמי הגג, הדבר היפה הזה שכולם חושבים שהוא פתרון, הוא בעצם גורם לנו ליצור מדינת גדרה חדרה. אין צפת, אין כרמיאל, אין מעלות, אין שום דבר. למה אני מתכוונת? כשיש היום בערך 150 אלף יחידות, זה גם כן, בואו נגיד כמה, אף אחד לא יודע כמה דירות חסרות בישראל. המספרים זזים, בין 80 ל-150, כל אחד יכול לבחור לעצמו כמה שהוא רוצה. אנחנו מעריכים שזה 80 אלף, יש כאלה שאומרים 150, כל אחד מעריך מה שהוא רוצה, המספרים פלואידים לגמרי. זאת אומרת שאפשר היה לפתור את הבעיה, אם היה בשקט, מישהו יושב וחושב, 10,000 יחידות דיור בשנה, תוך 7-8 שנים היינו פותרים את הבעיה, עברו כבר שנתיים מאז שיודעים על זה, זאת אומרת בזבזנו שנתיים. אבל מה עושים הסכמי הגג? הסכמי הגג בעצם יוצרים היום מצב שמתוך ה-150 אלף יחידות דיור של הסכמי הגג נוכנים, מכניסים 80 או 90, בערך 90 או 100 לגדרה חדרה. אז מה הסיכוי בכלל של מישהו היום לנסוע לאזור של צפת או לכרמיאל או לבאר שבע או למקומות אחרים? עכשיו, זאת אומרת, הסיכוי הוא... הנה, רינה, אבל המחירים עושים את זה, את שומעת את שולמית מספרת... תכף אני אגיד לך מילה לגבי מה שקרה לה. רגע, זה לא חוכמה, זה לא חוכמה. כי בעצם מי שקנה את הדירה, רגע, אני רוצה לחזור כאן, אני רגע, אני אחזור חזרה לשאלה שגעת. עכשיו, מה שקורה זה שברגע שאנחנו מרכזים את כל האוכלוסייה באזור הביקוש כביכול, שקוראים לו אזור הביקוש, אז אזור הביקוש בעצם לוקח את כל המאה אלף לתוך המרכז. ברגע שהוא לוקח את המאה אלף דירות לתוך אזור המרכז גדרה חדרה, הוא צריך עכשיו תעסוקה, כי אף ראש עיר לא מוכן היום להכניס את התושבים בלי שיש לו אזור תעסוקה. זאת אומרת, אנחנו מדברים היום על 800 אלף מטרים מרובע נוספים, או 400 אלף מטר מרובע נוספים ל-800 שכבר הולכים לאזור המרכז. זאת אומרת שבמדינת ישראל לא נשאר אפילו, נשארו אולי 300 אלף מטרים מרובע בשנה לפיתוח כל הפריפריה, באר שבע, ירושלים והכל. זאת אומרת, לא נשארו בכלל שטחי תעסוקה לקידום אזור אזורים אחרים בארץ. זאת אומרת, המדינה לא רואה מה היא עושה. היא עושה מצד אחד כאילו טוב, מצד שני יוצרת. אבל אני רוצה להגיד עוד משהו אחד לגבי האזור. כולנו מדברים על אזור המרכז, אזור הביקוש. מה זה אזור הביקוש? מישהו יודע את המפה שקוראים לה אזור הביקוש? מה זה? זה גדרה חדרה. למה בעצם, מה זה אזור הביקוש? זה זמן נסיעה. זאת אומרת, אנחנו צריכים לקחת 45 דקות, איך את אומרת, 35 דקות לשדרות, לקריאת גת, לירושלים זה 45 דקות, לנסוע לראש העין מתל אביב 45 דקות גם כן, לנסוע ליבנה שעה ורבע. אז מה זה אזור הביקוש? מי יגדיר בכלל איפה הקו? אז למה אנחנו לא מפזרים? למה אנחנו לא גורמים לפיזור של אנשים? למה בונים ביבנה בכלל? למה הסכמי גג צריך מגיע לראשון לציון? מה פתאום בראשון לציון מגיע לבנות מיליון מטר מרובע מסחרי ועוד אלפי יחידות דיור? אילן הזכיר את החלטת הממשלה שהחליטה לתכנן בשוליים, מי שלא מתכנן, הוא התחיל בזה שהוא אמר שבעצם הממשלה לא מסתכלת מלמעלה. היא אומרת, יש בעיה, מהר מהר לפדות. צריך את זה, צריך את זה, וזה בעיה. עכשיו לגבי קריית גת, כי הפתח לך תשובה. שני משפטים. בקריית גת בעצם יפה, קודם כל זה פריפריה, אז כבר טוב. אבל מתוך 2,500 דירות שנמכרו, לפי הערכות שלי, בטח 40% זה משקיעים. זה מה שקורה גם בחיפה. 40% משקיעים. זאת אומרת שיש לנו בעוד 3 שנים, נמצא את עצמנו עם 800 דירות שמיועדות להשכרה. האם השוק של קריית גת יכול לקלוט 800 יחידות דיור להשכרה? זאת אומרת, הכמות היא מאוד גדולה. זה שמכרו נהדר, כי 40% זה משקיעים. אז משקיעים קנו במיליון שקל דירה, כדאי להם. אז מה עכשיו יקרה עם הדירות האלה? ואז יהיה בעיה לקריית גת. צריך לראות איך לפתור את הבעיה לפני שמייסרים עוד ועוד ועוד אלפי דירות בתוך המקום, וכמובן תעסוקה. תודה. א', יצביע פה הבן אדם השפוי שישקיע במקום שלא כדאי להשקיע, כמו קריית גת. אז מצד אחד, אז כנראה שקריית גת זה כן. אבל לפי הנתונים שלנו, שני שליש הם תושבי המקום שרצו לשפר את משפרי דיור בתוך הזה. תשמעי, אנחנו,
אם אנחנו נותנים פתרונות לשני שליש מתושבי המקום, ועוד שליש יבואו ממרכז הארץ או מהאזורים זה, אז ממילא אנחנו צריכים בסוף להגיע להכפיל את התושבים, מאיפשהו הם צריכים להגיע. אני רוצה רק לתת טיפ אחד, אנחנו בתמ"א 38, יש, לפי התקנות זה 2.5 קומות במסגרת הטבה ליזם, אף אחד לא הגיע לקריית גת, אנחנו הכנו תוכנית עם תוכנית עם כדאות כלכלית על תוספת קומה במקביל 3.5 או 4.5 קומות על כל העיר, ואנחנו עכשיו נמצאים בוועדה מחוזית, אז ככה ש-100 אלף אולי לא יעזור, אבל תוסיף 15 תוספת, קומות, היא אומרת, תוסיף קומות, אז זה יכול אולי לעזור. אבל בקיצור, אנחנו, תנו לנו רק לעבוד, אל תפריעו לנו, אמר את זה קודם כחלון, וזה השיטה לפריפריה, להרי פריפריה. אנחנו רוצים לעבוד, רק אל תפריעו לנו פחות. רוני, לקבלנים יש בשורה, אנחנו רואים אפילו את קבלני הדרום בשנים האחרונות, הולכים ומתמרכזים, בונים במרכז הארץ, בגבולות שרינה מדברת עליהם. אולי בשנים האחרונות יש התעוררות, השאלה אם אתם כהתאחדות, יש לכם איזושהי בשורה. קודם כל, אנחנו רואים שבכל זאת קרה משהו במעגל השני ובמעגל השלישי, עם עליית מחירי הדירות במרכז הארץ. אנחנו רואים את המעגלים השניים ומעגלים השלישי, המעגל השלישי, ואנחנו, אם עמדתי לפני 3 שנים בכנס בעיריית בחיפה, עם ראש העיר של חיפה, והוא קרא לנו קבלני תל אביב, אז הייתי אצלו לפני שנה ולפני שנתיים ולפני שנה מעל הבמה, אמרתי לו, אדוני, נכנסתי לעיר חיפה ומצד ימין ראיתי את כל הקבלנים התל אביבים, לפחות 12 קבלנים שאני ראיתי שם שבונים, מה שנקרא עיר בתוך עיר בתוך חיפה. זו דוגמה. אתה רואה את זה גם בבאר שבע, את תנופת הבנייה בבאר שבע, אתה רואה את המחירים בדרום, אתה רואה גם את המחירים, אז גם את המחירים באזור חיפה, שחיפה הייתה עיר שלא בנו בה בכלל. וזה, אתה רואה מה שקרה, אתה רואה מה שקרה לצפון, לכיוון יבנה, לכיוון מצליח. אנחנו רואים מה שקורה היום במחירי הדירות באשקלון, באשדוד, זה לא סתם בה. זה מין מעגלים שבכל זאת הלכו והתרחבו עם עלייה דרסטית ודרמטית במרכז הארץ. עכשיו תראה, דיבר פה ראש עיריית צפת, אני מתחבר אליו, אנחנו מדברים על זה הרבות, וחשוב שאנשים ידעו, אמר ראש העיר, מחיר הקרקע אפס, אני מסכים איתו, אבל מחירי הפיתוח עלו בבין 100% ל-150% בשנתיים האלה, בשלוש שנים, אני לא אקרא לזה תרגיל, אבל קרקע שהייתה 50,000 שקל עלות פיתוח, עולה היום בסביבות 200,000 שקל וגם 250,000 שקל, וקרקע שעלתה 100,000 שקל, עולה היום כמעט 300,000 שקל עלות הפיתוח. רוני, אמר שלום במושב הקודם, אתה יודע, בסוף זה מתמטיקה, הוא אומר, אנחנו צריכים הכנסות, כשהקרקע יותר זולה אין לנו הכנסות, אז דוחפים את זה בפיתוח. אני שמעתי מה שלום אמר, אני מבין את זה, ואני מבין גם את הכוח שיש לרשויות המקומיות. ותראה, יש ראשי ערים, לדוגמה, דיברתי בפאנל קודם, גם כאן, יש ראשי ערים שלא רוצים לבנות בכלל בעיר שלהם, ורוצים רק תעסוקה שלהם, ותתפלא, זה דווקא ערים במרכז. אני שומע פה ערים בצפון שרוצים גם לבנות וגם שהביאו להם תעסוקה. הרי בצפון ובדרום, אם לא יהיה נגישות נכונה, ולא יהיה מבחינת התחבורה, ובטח לא תעסוקה, אז זה לא יהיה אטרקטיבי לבוא לשם. ואומר ראש העיר, זה כמו אופציה זולה, מה שנקרא, לבוא לצפון, כי אין ברירה אחרת. אני חושב שהמדינה צריכה להבין ככה. אחד, הצענו מה שנקרא טקס קרדיט, זה ללכת ולבנות בפריפריה, לחזק גם בניינים וגם להוסיף יחידות דיור בפריפריה. זה דבר שקיים בעולם. הבאנו דוגמאות לאוצר, קשה להם להבין שהם צריכים קצת לשנות את המערכות של המחשבים שלהם, גם שמעתי את זה. זה דבר שאפשר ללכת, זה נקודות זיכוי שאנחנו נבנה בפריפריה, גם לחזק את המבנים, גם נוסיף יחידות דיור, וגם אנחנו נקבל נקודות זיכוי, מה שנקרא, בחברות שלנו, בסך הכל הפעילות השנתית שלנו בכל הארץ. אין דבר יותר נכון מזה, והקבלנים ערוכים ומוכנים. תראה, הקבלנים ידעו לבנות בשנות ה-90 100,000 יחידות דיור, כשאריק שרון עמד בראש המערכת, כשהיו 100,000 עובדים זרים, ונתנו את הכוח לבנייה הזאת. אנחנו, דבר אחד רוצים, אחד זה יציבות, והדבר השני זה תנאים.
וכחלק מהתנאים וכחלק מיציבות, תראה, אני רואה מה שקורה היום בחודשיים האחרונים במשרדי המחירות. אנשים הרוכשים חזרו למשרדי המחירות, ואני אומר לך, יש מחירות בבאר שבע, יש מחירות רבות מאוד בצפון, בחיפה, כפי מה ששמעתי, וברור שגם יש מחירות במרכז. אנשים באים ורוכשים דירות, זאת אומרת, הם מבינים שהם לא, אין להם הרבה מה לצפות. ובוא נראה, תשמע, יצא לפני יומיים מכרזים חדשים של מחיר למשתכן. בוא נראה שם מה יקרה, אנחנו עוד לא יודעים. אנחנו עוד לא יודעים מה יקרה. חיים, מחיר למשתכן ינחית מכה על השוק, או שההתעוררות הזאת שרוני מדבר עליה, בעיקר בדרום, גם קצת בצפון, יכולה לעשות השינוי? לא נגענו כמעט בתשתיות, אבל גם הרכבת היום מביאה אנשים הרבה יותר מהר, גם לבאר שבע, גם לקריית גת. אולי בסוף הכל תלוי בתשתיות ופחות ב... אני חושב שמשתתפי הפאנל פה, ההרכב שלהם העיד יותר מכל על החשיבות של התשתיות בכל מה שקורה בפריפריה. גם אני, אילן, לא אוהב את המילה פריפריה. אני חושב שהמילה הזאת באמת כבר אמורה לפוס מן העולם, ואני גם חושב שאנחנו רואים את זה. זאת אומרת, אני רואה אתכם ואת הרעב שפיתחו הממשלות, או אולי הצפי משר האוצר, שהוא בעצם שר התשתיות החדש, באשר למה שהולך לקרות בערים שלכם. שמעתי את סגנית ראש עיריית קריית גת אומרת, עזבו, אני כבר יודעת להסתדר לבד. לפני 3-4-5 שנים ספק אם הייתי יכול לשמוע אותך אומרת משפטים כאלה. חיים, אבל קריית גת היא חצי שעה מתל אביב. קריית שמונה וצפת יישארו רחוקות מהמרכז. אבל היא 10 דקות, אבל היא 7 דקות מראש פינה, ורכבת מראש פינה לתל אביב יכולה לדעתי לקרב, לפחות מבחינת לוחות זמנים, גם את צפת ואת הגליל לתל אביב. א', ב', מי קבע שכולם חייבים לעבוד בתל אביב? זה שינוי תפיסתי. שינוי תפיסתי שהציבור הולך ומתרגל לו. נמצאות במרחק נגיעה של, גם פרוור זה ככה מילה לא, זה עיר, עיר, צפת זו עיר, יש לה פקולטה לרפואה, יש לה את כרמי גת, יש להם שטחים להתרחב, זו עיר. ניו זילנד היא לא פריפריה של אוסטריה, זאת אומרת, אין עיר בפני עצמה. אולי המדינה בחשיבה צריכה פשוט לפתח במטרופולין הזה מספיק מקומות העסוקה כדי שיפסיקו למדוד אותם מתל אביב? אני חושב שהמציאות... בעצם על זה אילן מדבר. יש, דיברו כאן על היעדר יד מכוונת ואני לא מסכים עם זה. אני חושב שלפני מספר חודשים התעוררנו למציאות חדשה. אני חושב שהציבור הצביע בקלפי. התעוררנו למציאות שבה מי שביקש ואמר לפני הבחירות שהוא ירכז לידיו את כל הסמכויות הרלוונטיות לעניין התכנון, קיבל את המנדט לעשות את זה, והוא עושה את זה. השר כחלון מקבל לידיו ומצליח ברוב חוכמתו הפוליטית לרכז לידיו את המנגנונים החשובים, ולדעתי כשמוח אחד מרכזי שולט בכל המנגנונים האלה גם יחד, הוא יצליח לסנכרן ביניהם ולהביא למצב שהפריפריה תפסיק להיקרא פריפריה. שאלה אם היד המכוונת מתחלפת כל שנתיים, אז לא משנה מי מחזיק ביד הזאת. רק יש פה מישהו, עקשן, שרוצה לשאול שאלה מהקהל, אז ניתן לו ונצטרך להתכנס לסיום, כן? רק תציג את עצמך קודם, שנדע... אני חושב שנכנסים פה לרזולוציות, אבל רוני, אתה רוצה להתייחס? הבטיחו לנו שלא יהיה מע"מ בכלל, אתה אומר 4 פעמים מע"מ. תשמע,
רוני, בסוף יחזרו לקרישי הנדלן, לא יעזור לך כלום. לא, אין קרישי הנדלן, הכל בסדר. תראה, אני אומר, אני אדבר איתך עכשיו בתור יזם, בסדר? שכר טרחת עורך הדין, למרות שזה לא הנושא, מאוד היה מתאים לי שהרוכשי הדירות ישלמו את שכר טרחת עורך הדין. זה לא יצא מכיסי. בחוק החדש שעשה שיטרית, וזה היה מה שנקרא ביום האחרון, בסדר, לא ראיתי אותך בכנסת. ראיתי אותך בעצם. בוא ניתן לרוני לענות. סליחה, בוא, אני אענה לך, אני ראיתי אותך בעצם, ישבת גם, היית שם מאוד דומיננטי, נכון. ודווקא מיושב ראש לשכת עורכי הדין הגיעו להסכמה, אחר כך הלכו לעתירה, אבל הגיעו להסכמה. אבל עשית ככה, אז בסדר. לנו זה מאוד התאים. אבל ישבנו בשקט, כי אנחנו אינטרסנטים, אז מה אנחנו נגיד? היום רוכש לא משלם שכר טרחת עורך דין של הקבלן, ואנחנו המסנו את זה על מחיר הדירה. זה ברור, כי היום אני בדוח אפס צריך להוציא 1.5% או 2% לטובת עורך הדין. אחד. מרכיב הדירה, ואני אגיד את זה בקצרה, כי אני מבין שזה לא נושא, מרכיב הדירה הוא 50% בערך, יכול להיות 60, יכול להיות 47% מיסים, אנחנו מוכנים לוותר על זה. שהמדינה תוותר, אז בחירי הדירות ירדו, יצנחו לחצי. אנחנו מוכנים לבוא ולקבל קרקע ולבנות תמורת, אמרנו 700,000 שקל פלוס מס ערך מוסף לדירה. אנחנו מוכנים למכור דירות ב-800,000 שקל. אז מה אנחנו אשמים? מה, איפה הבעיה אצלנו? רגע. בואו לא ניכנס פה עכשיו לרזולוציות של מאבקים של עורכי דין וקבלנים. טוב, אנחנו לא, זה ממש לא נכון, זה לא נכון. אנחנו מחפשים, אתה קונה היום בחוזה אחד, אין חוזים, יש חוזה אחד מול הקבלן, אני לא רואה איפה אתה רואה חוזים, אבל לא על הנושא, אז אני... אתה אומר, אם המדינה מרימה את הכפפה, אני אומר, דרור, הקבלנים רוצים לעבוד, ושיתנו להם קרקע והם יבנו, ואנחנו מוכנים לבוא לבנות בצפת, וצרם לי שאמרת שאתה לא רוצה את התל אביבים, דווקא אתה יודע, אני נהנה מאוד לעבור 3 פעמים בשנה לצפת, האמת לנופש. אילן, נשפט נקבל, סיום, השעון כבר מעבר. אנחנו לא שלא רוצים את התל אביבים, אני פשוט מחליף את המפסק בראש, זה לא שהם הקהל יעד שלנו, יש לנו פריוריטי 1, זה קודם כל התושבים האיכותיים שלנו, הבוגרים שלי. אני היום מעביר את כל אלה שאני מכין אותם לתואר ראשון, משקיע בהם חינוך, משקיע בהם הכל, הם כולם הולכים לרון חולדאי, לתל אביב. רון חולדאי אומר לי, בוא נה, איזה אנשים מוכשרים אתה מביא לי. איך אתם עושים את זה? אמרתי לו, תרד 4 קומות, תרד לעם, תבין מה קורה. עכשיו, רון חולדאי צריך לממן להם את המלגות. הוא צריך להשקיע בהם, הם באים אליו. אז א', את אלה שהם הופכים להיות לי, לפני שהם נהיים תל אביבים, תן לי להביא אותם, קודם כל להשאיר אותם אצלי. וזה הסיפור. אני רוצה לומר דבר אחרון. באמת. חייבת להיות יד מכוונת. אם לא יהיה מישהו שיבוא ויגיד, לא יכול להיות, זה מדינה לא נורמלית, שכל המרכז העסקי שלה נמצא במקום אחד. צריך לפזר את זה. יש היום מקצועות שיש אותם רק בתל אביב. אין מדינה כזאת שמשרדי פרסום, עיתונאים, משרדי עורכי דין, תמצאו אותם רק במקומות מטרופולינים גדולים. אצלנו באזורים שלנו, אף אחד לא יכול לפתוח משרדים כאלה. אני מגיש מכרז, אני מחפש יועץ תקשורת, מגישים לי אנשים מתל אביב להתמודד אצלנו, כי אנחנו לא מצליחים להגיע לקומות האלה. אם לא תהיה יד מכוונת, המרכז הזה גם יטביע את כולנו. ואתם תשלמו הרבה כסף. המדינה שלא רוצה להשקיע בפיתוח ולעודד אנשים לבוא לאזור הגליל והנגב, היא תשלם הרבה כסף במובנים אחרים על אותם אנשים. זה בסופו של דבר, אם מסתכלים כלכלי, אני יכול להראות את זה כלכלית, למה כן כדאי למדינה להשקיע ולפזר את המדינה לכל הרוחבים, וששליש ממדינת ישראל גם ייהנה מפירות הצמיחה. תודה רבה, אילן, יועץ תקשורת, אתה לא צריך, שמענו אותך פה. כן. בסדר. תודה רבה לכם, עוד ודאי נשוב לדבר על הנושאים. תודה רבה.